השופט המרכזי, אוראל גרינפלד, הבינלאומי, ישפוט את ההתמודדות כאן בין הפועל אפולה להפועל ניר רמת השרון. אמרתי, הפועל אפולה בשבעת המחזורים האחרונים, רצף של ניצחון, הפסד, ניצחון, הפסד, לפי הרצף הזה היא אמורה לנצח. רגע! הכדור לקרן. שינוי יותר מראוי, זה מה שאני יכול להגיד. ניסיון ביתה, כדור בידיים של ולקוביץ'. וואדאג'ה, כדור קדימה. הכדור שוב של וואדאג'ה. מעלה אותו לתוך הרחבה, יציאה טובה של ולקוביץ'. כדור חופשי של אוסטווין, או איזה מצב נייח, רמת השרון גם יכולה לגנוב פה 1-0 וללכת הביתה עם כל הקופה. הנה ריינשטיין, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, אין נבדל, זאת ההזדמנות של אופק נדיר, פנדל! כדור עונשין מ-11 מטרים לאפולה. רגע, אבל הכוון הרחוק מסמן לנבדל. הכוון הרחוק מסמן לנבדל, וגרינפלד פוסל את הפנדל. אברן ראשון בראש. עיר שינסה להגיע, עיר שומר בצורה טובה, הכדור קדימה לאברן. איזו יציאה מהמקום. של רומן אברן, יכול לעלות הכדור, מעלה אותו לפינה הרחוקה, זאת ההזדמנות! ולקוביץ' לקרן! כדור על הרגל של רבינוביץ', כדור לאוסטווינד, אוסטווינד עם כדור עומק גדול בתוך הרחבה, סיבוב טוב, זאת ההזדמנות! מה אומר גרינפלד? נגיעת יד, צהוב על התחזות. כרטיס אדום. שלושה בחומה של רמת השרון. בואו נראה את הביצוע של אברן. ברגל ימין. הולך לשער! החוצה. וגרינפלד נועל את ההתמודדות 0-0 מאכזב. הפועל אפולה, הפועל ניר רמת השרון.